נס ציון, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא, את כל הקהל הקדוש שהגיע, בכל הברכות כולם, ובכל מילת למיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, בתקופה האחרונה, ברוך השם, יצאו שיעורים בנושאים מסוימים שהיו חדשים לאנשים לשמוע. היו נושאים שריתקו אנשים ונוצרו הרבה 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 שאלות, בעיקר על השיעורים האחרונים של ערך התשובה, זמן חיינו, לא לפספס את מה שהשם נתן לנו. אפילו לשיעור שיצא היום מתל אביב, פנו אלינו אנשים בשאלות, הזמן שהלך, מה אני עושה איתו? הרי זה נכון, עובדה, אפשר להחזיר את זה אחורה. 26 שנה הייתי חילוני גמור, זה שנים שלא יחזרו לי, איך אני מחבר עליהם? מה אני עושה? איך אני חוזר? אנשים שראו את השיעורים באשדוד ובגני תקווה, על העבר שצריך למחוק אותו, וגם אסור להזכיר לזה שעומד מולך. אומר לי, בסדר, אני שומע את כל השיעורים, אני עוקב, אבל איך אני חוזר בתשובה? איך אני מגיע למצב שאני יודע שאצל הקדוש ברוך הוא אני חדש? הוא תיאר אותי, הוא קיבל אותי. איך אני מתחרט? באמת, ברוך השם שיש לנו ספרים לא מעט, גמרות מדהימות ומתוקות, אבל בעיקר ספר מוסר שאני תמיד טוען, אסור לזוז ממנו. אסור לזוז מהספר הזה. ברוך השם שלא מזמן אורי הביא 400 ספרים כאלה, שזה אחד מתוך 4 ספרים בתוך ספר אחד, שזה נקרא אורחות צדיקים. אני מחזיק פה ספר שיש פה 3 ספרים, שערי תשובה, אורחות צדיקים ומסילת ישרים. חילקנו ממנו אלפים על אלפים במשך שנים. אבל זה ספר שמי שלומד אותו, הוא מתקן את כל המידות שלו, ועושה תשובה שלמה באמת. והיום אני רוצה לגעת אתכם בנקודה ממש קצרה, בקצרה. אני לא אעריך לכם יותר מדי בנס ציונה. אני רוצה שנלמד כולנו ביחד את ערך החרטה בספר הקדוש הזה. זה ספר קדוש שאין כמוהו. ואנחנו אולי באמת היום נבין מה זה חרטה. איך אני מתחרט? על מה מתחרטים? מתי אני מבין שאני אמור להתחרט? והיום בעזרת השם הספר הזה נלמד ממנו קובייה ועוד קובייה ועוד קובייה, עד שבעזרת השם נעשה כמה שיעורים על הנושא הזה, ונבין שהוא נושא מאוד חשוב, כי הוא כולל בו את כל השאלות שאני נשאל בתקופה האחרונה. אז אומר האורחות צדיקים, בשער החרטה, שער ה-11, החרטה היא שעושה אדם דבר וחוזר בו, ומתנחם על המעשה. קודם כל, שנלמד מה זה חרטה. במושג המילה חרטה, אומר אורחות צדיקים, חרטה זה שאדם עושה דבר והוא חוזר בו. זאת אומרת, הוא עשה משהו, הוא חוזר בו והוא מצטער על מה שהוא עשה. הוא מבין שמה שהוא עשה זה לא בסדר. הוא מצטער על מה שהוא עשה והוא מבין שמה שהוא עשה זה לא בסדר. לא בסדר מולי, מולך, מול השם יתברך. אני עשיתי משהו שאני מצטער, אני חוזר בי. אני רוצה להגדיר את השורה הראשונה. החרטה היא שעושה אדם דבר וחוזר בו ומתנחם על המעשה. אני רוצה קודם כל לדעת מה זה המילה שאתה אומר, אתה אומר על אדם, אתה מתחרט? או שאני אומר על עצמי, אני מתחרט. מה זה חרטה? חזרה בתשובה. לא לחזור על זה שנית. זה כבר התקדמנו קדימה. אני רוצה להגדיר את המילה חרטה. תבינו, יש הבדל בין רחמים לבין חמלה? יש הבדל? מה ההבדל בין מרחם לבין חומל? מה ההבדל בין רחמים לבין חמלה? מה ההבדל? רחמים, אני מרחם עליך. אורי עכשיו כואב לך בבטן, ואני אומר, הוא מסכן אורי. איזה מסכן? איך הוא סובל? מסכן. לא. כואב לי עליו שאני רואה אותו ככה. מסכן, תראו איזה כאבי בטן. הוא בקושי יושב. אני עוזב את אורי, הולך, אני ממשיך את החיים רגיל. אבל ריחמתי עליך? ריחמתי. אבל מה ההבדל בין הרחמים לבין חמלה? שאני עכשיו מרגיש את הכאב של אורי. אני לא עוזב אותו. אורי, כפרה עליך, מה? אורי, אני מרגיש את הכאב שלו, רבי ישראל. אני לא עוזב אותו עד שהוא לא מתרפא ועד שאני לא רואה אותו מזדקף ואומר, עבר לי, לא עובר לי.
למרות שאין לי, אני מרגיש את הכאב שלו, יש לי חמלה עליו. אומרת התורה, חמלה זה שאני מרגיש בכאב שלו. אני לא רק מרחם עליו, אני גם כואב אותו ואיתו. מרחם אני מרחם ואחר כך אני עוזב אותו. לכן חרטה. מה זו המילה חרטה? שרנו מושג לכל החיים. לפני שאתה אומר שמה, אני מתחרט. היה לך איזה עניין עם אשתך, ואתה יכול להגיד לה, אני מתנצל, אני מצטער, ואתה גם יכול להשתמש במילה, אני מתחרט. אבל להגיד, אני מתחרט, יש לזה משמעות. אני רוצה שנלמד פה נס ציונה, מה זה המילה חרטה? תנו לי דוגמה, מה אתם חושבים שבחיים עשיתי, קרה לי, ראיתי, שמעתי, אמרתי, פגעתי, נפגעתי, אי נוח, ואני מתחרט. חרטה, אני מצטער מעומק הלב על מה שעשיתי. זאת אומרת, באמת אני מצטער על מה שעשיתי. אני ממש בצער על מה שקרה. יש לי צער ממה שקרה. זה חרטה. ויותר מזה, אני חוזר בי. זאת אומרת, שאם הייתי יכול לחזור לסיטואציה של רגע לפני מה שנאמר או קרה, הייתי חוזר אליה. אדם עכשיו התחתן בחתונה מעורבת. בא שמע שיעור תורה על איסור עירוב. הוא בא שמע שיעור תורה שזה אמת, שהיום חתונה מעורבת זה כמו בר, דיסקוטק, פאב, מסיבת טבע. אין הרבה הבדלים. מה מצינו? אין הבדלים. טרקים, טרנסים, פליקים, בומים, אורות, שתייה, אלכוהול, סמים, שירותים מעורבים. לא חסר. גברים זרים רוקדים נשים זרות, נשואות עם נשואים. מה לא? בחתונה מעורבת. יום שהיה צריך להיות קדוש, אתה עושה חופה ומקדש את אשתך, ואתה אומר בת הפסוק, כדת משה וישראל. ואתה מתנהג כדת ליברמן ובני גנץ. אתה מקדש את אשתך בטבעת זו, הרי את מקודשת, מלשון קדושה, הרי את מקודשת בטבעת זו כדת מי? לא מוסה, לא מוזס, משה. ומי? כפריסים? לא. איי נאפה? לא. ישראל. את מקודשת לי כדת משה וישראל. אתם יודעים מה זה ישראל? אתם פעם שמעתם את הסוד הקטן במילה ישראל? כמה פעמים משתמשים בישראל? ארץ, מדינת, ביטחון, צבא הגנה ל... דגל, הכל ישראל. מישהו יודע פעם מה זה המילה ישראל? ישראל זה אותיות י, ש, ר, א ולמ. י זה יעקב ו יצחק. ש, שרה. ר, רחל ורבקה. א, אברהם, למד לאה, אמהות ואבות, שבעה בתוך המילה ישראל. ואתה מקדש את אשתך, הרי את מקודשת לי כדת משה וישראל. ואתה יכול לדמיין במחשבה הכי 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 מזוהמת שלך, שאברהם אבינו רקד ריקודים עם סלע? לא, נכון? אתה יכול לדמיין שלאה, האמא הקדושה, עשתה ריקודים עם ז'וז'ו? לא, נכון? זאת אומרת, שאתה מדמיין את האבות והאמהות, אתה מדמיין קדושה. אתה מדמיין מינימום אשת הרב קנייבסקי. ואם בדור האחרון היא הייתה קודש קודשים, מה היו האמהות הקדושות?
זאת אומרת, אתה מקדש את אשתך כדת משה וישראל, לפי דתנו, תורתנו, מנהג אבותינו, לפי ההלכה של רבותינו. ואחרי 5 שניות, אתה הולך ורוקד ומתנהג כדת ישו ומריה. הנגיעות אסורות, עבירות של נידה, עבירות על טהרה, עבירות על מראות אסורים, שמיעה אסורה. כל העבירות הכי חמורים נמצאים בבר שפתחת ביום הקדוש שלך. ויום אחד אתה בא לשיעור של אחד הרבנים שמדברים על זה, ברוך השם, ויש לא מעט כאלה. ואז אתה בא ואתה אומר, אני כבר התחתנתי. אני כבר עשיתי. אני כבר נפלתי. אני כבר התנסיתי בניסיון המר הזה. אני היום מבין איך אני פרגמתי, חטאתי, עביתי, פשעתי, איך יכולתי. נהיה לי דעת, הבנתי. אם לא נבוא לפה לשמוע, איך נבין שאנחנו צריכים לסור מהרע? אנחנו חושב שהכל בסדר והכל טוב. אז אחרי שאתה מבין ואתה משכיל ואתה מבין כמה אני פרגמתי, כמה חטאתי, איך עשיתי? איך הפכתי מלהיות דת משה וישראל לדת ישו ומריה? שאני יהודי מאמין גאה, אוהב את השם. ואז אתה פתאום נכנס בך חרטה. ומה זה חרטה? חרטה זה שאני מבין ואני מצטער על מה שעשיתי. ואני חוזר בי. מה זה חוזר בי? אם הייתי חוזר לרגע לפני החתונה, לעולם לא הייתי מקיים אותה ברבוביה. וואלה, היה באבא שלי, לא באבא שלי, באה אמא שלי, באה סבתא שלי, באה דודה שלי בלי שיניים. אני לא עושה חתונה שהיא דיסקו. ואם כולם אומרים לי שאני פנאטי, אז אני עושה חתונה בבית כנסת, עם סעודה בבית כנסת, גברים צד, נשים צד. אני לא ימות אם 400 חברים לא ירקדו עם אשתי קופצת. אני לא אפטר מזה. לא יקרה כלום אם אשתי רגע אחרי שקידשתי אותה, חבר שלא ירקיד אותה, אופה, אופה. לא, לא יקרא על עצמי, יתגדל ויתקדש. רבותיי, חרטה היא שאני מצטער על מה שעשיתי, ואם הייתי יכול לחזור אחורה, הייתי חוזר בי ומשנה את מה שעשיתי. עד לפה הבנו מה זה חרטה? הבנו כולם מה זה חרטה? הבנו כולם מה זה חרטה. רובן, הבנו? טוב, צדיק. הלאה. חרטה היא דרך ישרה מאוד לעניין התשובה. אי אפשר לחזור בתשובה בלי להתחרט. זאת אומרת, אי אפשר להיות צדיק ולא להצטער על העבר. אי אפשר עכשיו להתקדם להיות עבד השם, להגיד, אבא, אני רוצה לחזור אליך, שובו בנים שובבים, אבא, אני רוצה להיות קרוב אליך, אבל אבא, וואלה, מה שהייתי סבבה, אני לא מתחרט. עכשיו אדם חוזר בתשובה, רוצה להתקרב, לשמור שבת, אבל הוא אומר, וואלה, איזה כיף היה בים בשבת. נשבע לך באמא שלי, הבריזר על החוף, עם האבטיח והגבינונת הצפתית, באמא איך התגעגעתי? אבל מה אני אעשה? אני צריך לשמור שבת, מה אני אעשה? ואין ים ברמלה. אז איך אני... בנס ציונה אולי יש שלולית, אבל אין ים. אז מה אני אעשה? מה אני אעשה? מה אני אעשה? מה, בא לך לשבת, בא לך לשבת ככה עם הים, וזה, מה זה בא לי? מה זה, כולי צמרמורות, אל תגיד לי. אני צריך לשמור שבת. נראה, קדש ברוך הוא, אתה לא מתחרט! איזה תשובה זו. אתה היית באיזה, חטאת בפגם חמור, ואין לך חרטה. אומר האורחות צדיקים, החרטה היא דרך ישרה מאוד לעניין התשובה. זאת אומרת, מי שרוצה לחזור בתשובה ולהיות ישר עם השם, הדרך שלו מתחילה במילה הזו, בכוונה הזו, חרטה. לשים כיפה ולהגיד, יאללה, איזה כיף לבוא לשיעור של הרב, איזה חמוד הוא. לא, מה זה, הרב זה לא כלב. אין מה להיות פה חמוד. לשים כיפה ולבוא לשיעור ולצאת, זה צריך לדעת שבאתי בשביל דבר אחד. שאני אמור לצאת עם הבנה איך אני מתקרב להשם ונהיה ישר. למה?
כי מי אלה ישראל? במילה ישראל, איזה אותיות יש? ישר. השלושה אותיות הראשונים מתוך חמישה במילה ישראל, זה ישר אל. ישראל שעושים תשובה באמת, זה אותם אלה שבאים בישר לקדוש ברוך הוא. לא עקום, לא עם כיסוי ראש, מאמינה בבורא העולם, אבל היא דופקת הופעות בדואט עם בחור על במה מעורבת. והיא אומרת לך, האמונה שלי בשם, שתבח שמו, אני אלופה בביטחון בבורא. ואני מתה עליו. ואני בשביל אלוהים, אני כאילו עושה אחר כך כאילו, והציפורן שלה פה. אתה מבין? ויש לה כיסוי, השתבח הבורא, בן איש חי. כן, זה נקרא בוא. אני בוא. בוא. קרית אוויר. לא משנה. לא, יש נשים שכאילו נוסעות באות, יש להם קרית אוויר קדימה, היא אומרת, אני רוצה להחמיר. בוא. טוב. קהל קדוש נס ציונה. אחרתה היא תחילתה של דרך ישרה לבורא יתברך. כי מי שחטא ומתחרט, זה מתנה. אורי, זה מתנה לכולנו. לי, לכל אחד ואחד שיושב כאן שהוא חוזר בתשובה, בעל תשובה, או מתחיל לחזור בתשובה. זו המתנה הכי גדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לרובנו, ככולנו לדעתי כאן. ואומר אורחות צדיקים, מתנה גדולה יש לקדוש ברוך הוא לכולנו. תשמעו מה היא. כי מי שחטא ומתחרט, כאילו לא חטא מעולם. מי שחטא ומתחרט, כאילו לא חטא. מפה המפרשים על הספר מבינים שמי שחטא ולא התחרט, למרות שיש לו כיפה וזקן, אז עדיין נשארים החטאים שלו, עדיין נשארים החטאים שלו. עדיין נשארים לו החטאים. למה? הוא לא התחרט עליהם. הוא לא מחק אותם. אדם שיש לו עכשיו מינוס 20,000 שקל בחשבון, פותח חשבון חדש. ה-20,000 אלה נמחקו או שנשארו? שמעתם? יש לו בחשבון מינוס 20, פתח חשבון חדש. החשבון הזה זה אפס. אבל האם ה-20,000 שהיה בחשבון הקודם, האם הוא חייב אותם או שלא? אפילו עם ריבית, אתה אומר, בן שהוא כפר עליך, בתור גובה לשעבר. אומר הקדוש ברוך הוא, זה אחד שחוזר בתשובה אחר, אתה שם כיפה, שחק אותה עכשיו, אני חוזר בתשובה, אבל מה, הוא לא מתחרט על המינוס 20,000. אומר אורחות צדיקים, אחד שמתחרט, הוא בוכה, איך אני סוגר את המינוס? ושהוא נלחם לסגור את המינוס והוא מצטער שהוא נפל למינוס. אומר הקדוש ברוך הוא, לא צריך עכשיו חשבון חדש. אפילו עם החשבון הזה שאתה קיים ואתה סגרת את המינוס שאחרתה זה סגירת המינוס, עכשיו אתה תראה בחשבון שאין לך מינוס יותר. למה? כי אתה התחרטת עליו. תבינו, אדם אסף מיליון עבירות, יושב ובוכה עליהם, איך עשיתי? איך יכולתי גוף כזה שהולך לקבר? אחרי 70-80 שנה כבר יצר הרע לא יהיה. אחרי ש... למה כתוב ימי שנותינו בהם 70, גבורות 80? כתוב ימי שנותינו 70, שב-70 שנה זה השנים שאני צריך להילחם ביצר. אחרי 70 שנה היצר כבר מפסיק להילחם בי. עכשיו כבר הגוף מתחיל לשלם על כל הפעולות של ה-70 שנה. תרופות, חולאים, בתי חולים, קופת חולים, זריקות, כדורים, אשפוזים, מה לא? מה לא? אם בגבורות 80, אומר הקדוש ברוך הוא, מי שהיה גיבור על היצר, בגיל 80 יישב גיבור. אבל מי שעד גיל 80 יתגבר עליו היצר, הוא יהיה אדם גמור, הוא לא יהיה גיבור. הוא יישב בגיל 80, יפקיע על כל ה-80 שנה שלו אחורה. כי הקדוש ברוך הוא משלם לכולם. הקדוש ברוך הוא עושה חשבון עם כולם. זה לוקח לפעמים יום, יומיים, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לך 80. בסוף תשלם עליהם. אז אתה רוצה לחזור בתשובה? אתה רוצה שאני אמחק לך את החטאים שלך?
אומר אורחות צדיקים, כי מי שחטא, חטא, לא נאמר על אחד שלא חטא, אחד שחטא ומתחרט, כאילו לא חטא. ופה אני רוצה לסיים דווקא את הקטע הזה של אורחות צדיקים. ויש לי פה שאלה אליכם, נס ציונה. אני נשאלתי שאלה מאוד יפה, מאוד מאוד יפה, על ידי גברת שלא זוכר את שמה ולא יודע את שנת לידתה או יותר מדי פרטים עליה, אבל במייל נשאלתי שאלה יפה. והשאלה הייתה כזאת, הרב, ראיתי את השיעור שלך בגני תקווה. ויש לי חברה שנוטה פעם בשבוע לתת לי סכין בלב. והסכין בלב זה אותה מילים, כואבות מאוד. עד מאוד מאוד מאוד, שפשוט עוצרות לי ומשבשות לי את מהלך היום והחיים. והיא תמיד מזכירה לי את העבר שלי. היא תמיד אומרת לי, שכחת מה היית? שכחת מאיפה באת? שכחת מה ראינו ביחד? אל תשחקי אותה עכשיו חסידה. היא אומרת לה, אני מבקש ממך, אל תדברי איתי על הנושא הזה לידי. אני רווקה, עברתי, ראיתי. סבעתי, אני מתקדשת, מתכוננת לשידוכים. אומרת לה, בסדר, מתכוננת, מתכוננת, אבל שכחת. היא אומרת, וזה ממש פוגע בי. אני ממש, היא מזכירה לי את העבר שלי. היא אפילו מזכירה לפעמים שמות של אנשים שמכאיבים לי. אומרת לי, הרב, איך אני מתנהגת עם זה? ושניים, הדבר השני, כשפעם אחרונה הוכחתי אותה, אז היא אמרה, ממה את נפגעת? גם התורה מזכירה לרשעים את האבונות שלהם, למרות שחזרו בתשובה. אתם מסכימים איתה? שהתורה מזכירה לבעלי תשובה את הרשעות שלהם, זה נכון או לא? למה לא? הנה עובדה, גמרא עבודה זרה. לא, הגמרא מזכירה את החטאים שעשה אלעזר בן דורדיה. הגמרא לא חסה. לא חסה אלעזר בן דורדיה בכלל. כותבת שלא היה אישה שלא היה רודף לרוץ אחריה ולא היה בא עליה. איפה שלא הייתה אישה בעולם, היה משלם, עובר ימים, לא מטוסים, ברגל, הולך שנה שלמה בשבילה. חולי מטורף. הגמרא מביאה את כל החולי של אלעזר בן דורדיה. רחב, כל ילד ששומע את השם רחב יודע שלרחב יש מילת גנאי שמצטרפת אליה. רחב, ורחב נאמר עליה שהתגיירה, עשתה תשובה, התחרתה, ועם יהושע בן נון התחתנה, ועשרה נביאים הביאה לעולם. ועדיין מזכירים אותה בשם רחב, ויותר מזה, רש"י מביא במקום, רש"י מביא במקום דבר מזעזע. ומה הדבר המזעזע? שרש"י כותב שהיא הייתה בגדר העבודה שלה, במה שהיא עבדה פרוצה, אומר רש"י שלא היה גבר שלא רצה לבוא והיה לו ממון ולא בא עליה. וזאת התחתנה עם ממשיכו של משה רבנו. והביא 10 נביאים, ירמיה הנביא ודבורה הנביאה אחת מהם. אז התורה כן מזכירה. ריש לקיש, התורה כן מזכירה. שהוא היה גוזל, הוא היה שובר לסת של אנשים שחזרו מחודש חודשיים פרנסה, ירדו מהאונייה אחרי שעבדו חודשיים בסיפון. חודשיים. אומר לו, כמה הרווחת? כמה יש לך? אמר לו, 5. למה זה? אמר לו, לחודש חודשיים הבא להכיל את הילדים שלי. אמר לו, כמה עברת? חודשיים עבדתי. אמר לו, איפה הכסף? אמר לו, בכיסי. אמר לו, תביא, אמר לו, לא, זה אוכל של ילדים, אמר לו, מה לו? פח, שבר לו שיניים. שלח את הבנה בחזרה לסיפון. הגמרא מזכירה לריש לקיש את כל החטאים שלו, בעוונות של ממון, ונידה, ומדרשים שלמים על ריש לקיש. על כל מה שהיה. ראש השודדים. אז התורה כן מזכירה את העוונות, ופה יש פה ניגוד. התורה אומרת שמי שמזכיר לאדם שחטא את עברו, רשע הוא. יש מדרש שאומר שמי שמזכיר לבעל תשובה את עוונותיו, יראה את זה בצער בבניו.
הזכרת לו שהוא היה מלווה בריבית, יחכה הבן שלך יהיה מלווה יותר גרוע, אתה תראה מה אתה תראה. אתה הזכרת לו, חזר בתשובה על זה. אתה אומר, את אומרת לחברה שלך, מה, שכחת מה היית? אולי את תחזרי בתשובה אחרי זה. אבל על זה שפגעת בילדה שחזרה בתשובה בעקבות זה, את תראי את הבת שלך יותר גרוע מהחברה שלך כזאת. במה שפגעת בבת של השם שחזרה אליו, הבת שלך תיפגע בדיוק באותה מידה. אני אשים אותה במקום שישמת שהיא הייתה. כי היא התחרת. אז אני שואל, יש פה ניגוד. אני למדתי אתכם עכשיו חרטה, שצריך להתחרט, שצריך להצטער, לחזור בי. אם הייתי חוזר רגע אחורה, לא הייתי עושה את זה. ואני צריך לדעת שמי שמתחרט באמת, כאילו לא חטא מעולם. אם יש לי חרטה על, אפילו לחשוב על בן אדם ספציפי שפגעתי בו, או הייתי איתו, או עשיתי איתו משהו מסוים, או לא משנה מה, ואני מתחרט שעשיתי, איך יכולתי לפגוע בקדוש ברוך הוא? עצם זה שאני מתחרט מאוד ובוכה על זה, אומר אורחות צדיקים בשם התורה הקדושה, החרטה שהתחרטתי על המעשה הזה, כאילו ולא עשיתי את זה. נמחק. ועכשיו פה אני נשאל שאלה, ואני רוצה שתענו לי, איך התורה מזכירה לצדיקים הגדולים ביותר? כי במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד שם. אז איך התורה מזכירה את האבונות שלהם? הם לא מתביישים. הפוך. הם מתביישים. הפוך, הם עשו דרך ארוכה. רבי עקיבא אומר את הגמרא הבלה, שראה אישה יפה רדף אחריה. אתה יודע מי זה רבי עקיבא? זה גדול יותר מכל הקודש קודשים, רבי. כל התורה ניתן לרבי עקיבא. כל התורה זה רבי עקיבא. והתורה מזכירה לו שהוא רדף אחרי אישה, והסתובבה והתפשטה, התפשטה איתה השטן, הורידה את הפנים, לא נכנס עכשיו לקבלה, אבל הורידה את החזות הנשית היפה שלה, והוא ראה שטן בוער באש, ואמרה לו, רבי עקיבא, אם לא תורתך הייתי שורפת אותך. והתורה מזכירה את זה למי? לרבי עקיבא. רבי מאיר, עם החבל, לעבור את הנער שראה אישה צד שני. מזכירה לו הגמרא את האבון הזה, את הטעות הזו, התורה כן מזכירה. למי? לאלה שאנחנו מתפללים אצלם ויודעים שהם הם, הם הקדושים קדושים. איך התורה מזכירה? הרי מה, רבי מאיר לא התחרט? יש לנו בכלל איזה אבא אמינה, יש לנו בכלל שאלה שרבי עקיבא לא התחרט? מה לא, רבי עקיבא לא התחרט? יש צדיק שלא מתחרט? על אחת כמה וכמה בדורנו. אנחנו כל רגע חוטאים, טועים, שוגים, נופלים, מתחרטים. איך התורה מזכירה לנו את מה שפה היא מנגד ואומרת, שאסור להזכיר לאדם את החטאים שלו, כי אם עשה חטא והתחרט, כאילו לא חטא. למי יש תשובה? כן, צדיק. על חשבוני? על חשבוני? אתה רוצה ללמוד על חשבוני? על זה שאני אתבייש? על זה שהערך שלי בפניך ירד? יש לי שאלה. חס ושלום, אתמול נמצאת גונב, גנבת לשכן שלך, פירקת לו את הבית, ואתה חוזר בתשובה. היית רוצה שאני אגיד, רבותיי, יש פה חבורת גנבים ששואלים אותי האם יש תשובה. ואלה גנבים, מה זה גנבים? שתבח שמו, כל גנב עם דיפלומה, גנב בעם. אלה פתחו חברה, גונב מגנב פטור. אבל אתם רוצים שואל שאלה ואני לא רוצה לענות לכם, יש פה את פלוני, שהוא גנב לשעבר. תראו הבחור עם החיוך, זה פורץ שעוד, לא, אל תסתכלו, לא, זה לא באמת ככה, כן? זה הבחור הזה, זה פורץ סדרתי. והבחור הזה חזר בתשובה שלמה. תראו איזה שינוי הוא עשה. כפרה עליו. ואם מסתכלים עליו, אומרים, מה, גנבת? אתה אומר, כן. מה, היית שודד? גדול. מה, שדדת? אתה אומר להם, גם סקנות. והוא אומר לך פה אחד הגנבים, ומה, כאילו, רק רכוש. אתה אומר להם, היה צריך גם נפש. ומה, חזרת בתשובה? מה, אתה רואה?
זה לא מבייש אותך? מבייש אותך. אתה רואה? אז למה התורה מזכירה את האבונות שלהם? ראובן, תענית על זה. כי התורה רוצה להגיד לך, שם למעלה, שלא משנה כמה נפלת, לא משנה כמה ירדת לתהום, לא משנה כמה התרסקת רוחנית, כמה פירקת את הגוף שלך, כמה את ממוטטת נפשית, כמה פגמת פגמים, לאיזה נפילה נפלת. אומרת התורה, אני רוצה, התורה אומרת, אני רוצה, אומר בורא עולם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שאת, את הבת שלי, תדעי, רחב הייתה לא כמוך, את יהודיה, רחב הייתה גויה, את נפלת, היית, עשית, כמה שנים, לא משנה כמה הספקת, רחב הייתה כל יום עם עשרות אנשים, ורחב התגיירה מה שאת לא צריכה, היא חזרה בתשובה, מה שגם את יכולה, ממנה יצאו 10 נביאים, מה שגם את יכולה להביא לכדור הזה לעולם. ילדים לא פחות טובים. אם לא היה את סיפור רחב, אז היית אומרת, מה אני הייתי, מה עשיתי, מה, תראה איזה תיקון יש לי. אומר לך, אומר רשי, בוא תראה את רחב. זה הייתה מגיל 10 עד גיל 50, 40 שנה עובדת. והיא התחתנה עם מי? עם יהושע בן נון. אז אם אומרת התורה, אם תבוא אליי חברה, תגיד לך, חזרת בתשובה, נמה תביא עכשיו, את כולך פצועה, יד 32, עברת 450 אלף קילומטר, מנוע גמור. אין לך צמיגים כבר, אתה לג'אנט. למה את אומרת ככה? אני אומרת לך, את פצועה בנפש, מה? איפה שאת לא הולכת, את רואה אקס, את לא אקס 2, 3, 4, את אקס שמות, את חברת BMW, את רק אקסים. אומרת התורה נכון, היא צודקת הכלבה הזאת שהזכירה את זה. אבל אני פה מביא דוגמה על רחב שעברה 40 שנה. והיא שכחה, התחרתה, יותר לא ראתה, קדימה הלכה, וכל העבר שלה נמחק לה, חזרה בתשובה וזכתה ל10 נביאים קדושים. ואם היא עברה את כל מה שהיא עברה, את לא עברת גרם ממנה. ואם היא עשתה, מי את שלא תעשי? יש פה אנשים שנפלו בממון, היו מלווים, סוחרים, היה מוכר אוטו מולחם, שתי מכוניות, אוטו של פיאט, מנוע של דיו, כן, כן, הגיר בכלל, גיר של לוח, לא משנה, האוטו עוד שבועיים הולך להתפוצץ, זה לא שמן מנועים, זה שמן קנולה. ואתה היית נוכל! מה זה נוכל? השתבח שמו, לא חסר. ואתה, צ'ק אחד עובר, צ'ק שני עובר, צ'ק שלישי עובר, 3 צ'קים עברו 6,000. הצ'ק הרביעי 60,000 חוזר. יש נוכלים כאלה. הוא דוחף לך צ'ק 2,000, תעזור לי, צ'ק 5, תעזור לי, צ'ק 10, תעזור לי, צ'ק 20, תעזור לי. יש לי פה עכשיו 50, תעזור לי ב-50, הוא בורח. אומרת הגמרא, היית גנב, שודד, פורץ, נוכל, רמאי, גזלן, מה לא? ואת אומר, אחד כמוני יכול לחזור בתשובה? אני מתחרט! אתה לא יודע איזה חרטות יש לי, אני אומר, אם יהיה לי את השקל הזה בחזרה, אני אוכל להחזיר, אני נשבע לך, אני תחזיר אותי אחורה. עדיף להיות לגור במלונה של כלב, לאכול עצמות ולא להיות מה שאני עשיתי. אני יש לי תשובה, אומרת הגמרא, בוא תראה ריש לקיש. ראש! השודדים. כל מה שאתה עשית, יש מדרשים שלמים, לא על הקיצות, על מכות בשיניים. שולח אבא אחרי חודשיים, בלי כסף בכיסים, בבית אין אוכל לילדים. לא היית יותר גרוע ממנו. ואם אתה חושב שאתה יותר גרוע ממנו, ריש לקיש יש עליו עוד מיליון סיפורים. ומה הוא? חזר בתשובה. ואיפה כתוב עליו? כמעט בכל דף שני בגמרא. אמר ריש לקיש, אמר ריש לקיש, אמר ריש לקיש, אמר ריש לקיש. אומרת הגמרא, ריש לקיש לא רק שהתחרט חזר בתשובה, הוא נהיה כזה גדול שבזכותו גם במיטה שלו אתה חוזר בתשובה.
רבי אלעזר בן דורדיה, אינך מזומן לחיי העולם הבא. הבן אדם שעשה תשובה. שעה ישב מתחרט, גמרא עבודה זרה. שעה יושב מתחרט, ראשו בן בן רגליו. שעה יושב מתחרט, שעה יושב בוכה, אבא, איך יכולתי להיות עם נשים? איך יכולתי בשביל בשר ודם, אבא, כול אדם, כול אדם. איך יכולתי, אבא? אבא, אני מצטער, אבא, שמיים, שמיים תעזרו לי. שמש וירח תעזור לי, כוכבים, ערים, אבא, לכפרה תעזור לי, אבא. אבא! אתתי! הברסלבים, פאפי! החבדניקים, תתי! הספרדים, אבא! העדינים, אבא! סימבה, אבא! שעה, התחרט, לא תגיד עשה מצווה, ראובן. לא תגיד עכשיו בא נתן צדקה. לא תגיד עכשיו הניח תפילין, דרש דרשה. תגיד, אלעזר בן דורדיה, מזומן לחיי העולם הבא, אשריך, התחרטת, נמחק לך. יפה. אבל אומרת בת קול מן השמיים, רבי, רבי, יש תנאים בגמרא לא כתובים עליהם, הם לא כתובים בשם רבי, למרות שזה יותר גדול מלקרוא רבי, כן? לא משנה כנס את זה עכשיו. אבל לדעת, רבי אלעזר בן דורדיה? כל החיים שלך היית מתעסק בנשים? שעה אתה מתחרט, אתה כבר רבי? בא לבן אמר לי, הרב, אני קליפה, איזה דברים עשיתי עם נשים, רבנו. לא עוזן, לא שמע, עין, לא רעתה. רבנו, שלכלוך אני. אמרתי לו, בסדר. לכלוך, מנקים, לא, אני פח אשפה. אמרתי לו, בסדר. פח אשפה, לוקחים את הפח, שורפים. לא, לא, רבנו, אני קליפה. אמרתי לו, אז מה, גם בננה, מקלפים. לא, לא, רבנו, אתה לא מבין באיזה רמה של קליפה אני, רבנו. אני מכף רגל ועד ראש, אני קליפות, רבנו. תראה, בסדר, כפרה עליך, קליפה, אשמה קליפה, חוזרים בתשובה. אומר לי, רבנו, אחד כמוני, יש לו תשובה? אתה יודע מה עשיתי? בן כמה אתה? 28. מאיזה גיל אתה פעיל? אומר לך, רבנו, אז נגיד שאתה מאינקובטור, בוא נגיד שאתה כבר דפוק בראש. נגיד ש28 שנה מבטן עמך יצאת חולה? אתה בגיל חודש ראית מומו בנצי ויהודלה? בערוץ החינוכי? שהוא ממש חינוכי? ובואו נגיד ש28 שנה את שיא התומה ראית ועברת. מי אתה ליד אליעזר בן דורדיה? אומרת הגמרא, זה מרוב החולי היה משלם מראש והולך 4 חודשים בשביל אישה. בשביל להיות 5 דקות. אתה יותר חולה ממנו? לא. והוא חזר בתשובה. והוא נקרא רבי על שעה תשובה. אתה הולך, חי, נושם ועושה תשובה. אתה יותר גדול ממנו. תודה רבנו. תודה גם לרבי אליעזר בן דורדיה. אומרת הגמרא, מה זכה רבי אלעזר בן דורדיה שקוראים לו רבי? שבמיטה שלו, בתשובה שלו, כולם חוזרים בתשובה בזכותו. לכן הוא נקרא רבי. אם במיטה של רבי אלעזר, בלי מצוות, רק בתשובה שלו הוא מחזיר בתשובה, מה אנחנו שהולכים, נוסעים, עושים, נותנים, פיצים דיסקים, שיעורים, מנסים, משתדלים, אוהבים, נלחמים, מדברים, מקרבים, מסבירים. מה אנחנו? לא משנה איפה נפלנו כולנו. אם הוא על שעה שהתחרט, בזכות הסיפור שלו, הסיפור שלו, הוא נקרא רבי כי הסיפור שלו מחזק את כולנו. מה אנחנו שאנחנו לא רק סיפור? אנחנו על שתי רגליים הולכים, קיימים, נושמים, ותורה מפיצים. מה אנחנו כל אחד פה מאיתנו? אז כן, התורה כן מזכירה אבונות. כדי להראות לך כמה למרות האבונות יצאו מזה גדולות. התורה לא מזכירה אבונות לבייש אותך. התורה שמזכירה את האבונות זה כדי לחזק אותי ואותך. לכל הדורות. כדי להראות לנו שגם גדולים נפלו. וגם נקי עולם היו בשאול תחתיות. כדי שתדע שגם לך יש סיכוי. להיות יום אחד
אחד האנשים הגדולים ביותר בכדור, בתורה, ואהוב אצל השם יתברך. אבל הפתיח לזה, תתחרט. תתחרט. תראו, אנחנו חושבים כאן בערך 45 דקות. בכל 45 דיברנו על מילה אחת, חרטה. שלוש שורות בספר אורחות צדיקים, ויש עוד לא מעט שורות כאן. מתוק מדבש הספר. לא פחות ומתוק הרבה יותר השאר. אם תתחרטו, הקדוש ברוך הוא מוחק. כאילו לא עשיתם. ומי שיראה אתכם, יתחזק למרות שהוא יודע איפה אתם הייתם. ואם מזכירים את מה שהייתם ועשיתם, תחייכו. כי זה מבחינתכם, מבחינתם גם, זה הייתם. אתם כבר לא שם. עברתי מה שעברתי, כנראה הייתי צריך לעבור את מה שעברתי. מת השם מה שעברתי. זה חיזק אותי, נתן לי דרך לעתיד, לדעת, להבין. ודאי לי שמה שעברתי, מת השם עברתי. אבל אני מתחרט על מה שעברתי. אני מצטער על מה שהייתי. אני מצטער על מה שעשיתי. וזה בעצם השלב הראשון בתשובה. למי שרוצה להיות קרוב למי שאמר והיה עולם. כי מכל הרצונות של השם, השם רוצה מאיתנו לא מעט דברים. אבל פעם אחת הוא מבקש מה הוא רוצה. וככה מביא רבנו בחיה בשער הביטחון, בחובת הלבבות, וכמעט בכל שער ושער, במיוחד בשער שנקרא שער התשובה, כותב רבנו בחיה, שאין לקדוש ברוך הוא יפה, טובה ומתוקה מהתשובה. אפשר להדיק נרות בקברי צדיקים, אפשר לקרוא תהילים, אפשר הכל, השם אוהב הכל. אבל השם מחכה לדבר אחד, תשובה. מי פה מתפלל תפילת 18, ירים את היד פעם אחת ביום לפחות, ידיים, ידיים, 18, פעם אחת ביום? בשביל אשריכם, פעם אחת ביום, תרימו רגע ידיים, פעם אחת ביום, מי עושה 18? יפה, יפה, השתבר שמו. איפה כתוב בתפילת 18 שהיא 19 תפילות היום, כי ברוך השם יש לנו היום את המינים והמלשינים, כן? איפה כתוב בתפילת 18 העמידה, איפה כתוב מה השם רוצה? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, פעם אחת כתוב מה השם רוצה. הרוצה בתשובה. השם רוצה תשובה. והשם כותב, שעה ראשון בתשובה, חרטה. תתחרט. אם אתה מתחרט, אתה מצטער, אתה חוזר בך. אומר הקדוש ברוך הוא, כאילו לא עשית. ואליי התקרבת. ואת שמי הגדלת. והמשך בשיעורים הבאים בעזרת השם. נס ציונה. כמו תמיד אני מודה למארגני הערב. אני מודה לרבי ישראל. לכל תומכיו ועוזריו. לכל מי שעזר לו לארגן את הערב הקדוש הזה כאן בנס ציונה. אני מודה לכם באופן אישי שהייתם, שהגעתם, שנשארתם ושמעתם. ומי ישמע? מי ישמע קולנו? אב הרחמים, ישמע תחנוננו ואת החרטה שלנו, בכדי שיקרבנו לעבודתו יתברך, מעתה ועד עולם אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה לקבל את השיעור הזה, כשהוא יצא 050-63-222-63, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. אנחנו מחר קצת רחוק ממכם בית שען. שבוע הבא אנחנו נמצאים פה באזור לא מעט פעמים. אני לא יודע, אין לי את הלוח שיעורים, אבל שבוע הבא אני חושב שאנחנו באזור שלכם, מי שרוצה להתעדכן. אם אני לא טועה, אשקלון קצת רחוק ממכם, כמה זה? בקטנה. תבין, 45 דקות באמריקה, זה שתי רחובות.
נס ציונה, רבי ישראל, אהוב שלי. תודה על ההזמנה. תודה על כל מה שאתה עושה למען העיר, למען תושבים ולמעננו. השם יברך את כולכם ואת כולנו כאחד, שבת אחים גם יחד, בכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.